נולד בשם ניסים, בנם של מדלן ואריה, ומגיל צעיר הוא אהב לשיר, לשחק, להצחיק. בצבא הוא שירת בלהקה צבאית, וזו מבחינתו הייתה חותמת לייעוד שלו על הבמה. מאז הוא שיחק ממלא הצגות, מחזות זמר, סרטים, סדרות, הוא קומיקאי, שחקן, זמר, יש לו שני ילדים. ערב טוב, ניקי גולדשטיין. אהלן, עדן, ערב טוב, מה העניינים? מעולה. ניסים? ניסים, כן, זה השם שלי, ניסים ניקי. סבא שלי, זיכרונו לברכה, בבולגריה, קראו לו ניסים, ניסימיקו. עכשיו, בבולגריה, שם כינוי של ניסים אצל היהודים, היה ניקי, משום מה. מעניין. כן? בתור ילד קראו לו ניקי. אבל אז שהוא התבגר, חזר לניסים. זה מצחיק. אז אבא שלי קוראים לו ניסים, ואצל המרוקאים, השם חיבה זה נשים, סתם. מרוקו ובולגריה, זאת אותה תרבות. דומה. אז זהו, אז אני תמיד הייתי ניסים, גם בבית ספר, זה היה גולדשטיין ניסים, ניקי. ואז אחרי יום אחד, לפני כמה שנים טובות, מישהו אמר לי, לא, אבל תוסיף גם ניקי, כי קוראים לך כל הזמן ניקי בתעודת זהות. נכון. אז הלכתי למשרד הפנים והוספתי גם ניקי. אז היום ניסים ניקי. אבל איך נגיד אמא שלך קוראת לך? ניקי. ניקי, כולם קוראים לך ניקי. חוץ מחברה אחת מהתיכון שקוראת לי ניסים. זה טוב שמישהו מדי פעם יקרא ניסים, כי זה חבר אותך לשם. מאוד טוב, וזה שם טוב מאוד, ניסים. מאוד. אז אני לא רוצה להוריד אותו, וזה גם סבא שלי שאהבתי אותו מאוד מאוד מאוד. כן. זה נורא מצחיק, אני קוראים לי על שם סבא שלי, ונולדתי ביום הולדת של סבתא שלי. וואו. אחרי שאימא שלי לא רצתה, היו לה שני ילדים, והם עבדו ככה, ונורא קשה, ואז לא היה לה עזרה, והיא אמרה לאימא שלה, אימא, אני אולי אוותר. אז סבתא שלי, זכרונה לברכה, אמרה לה, את לא תוותרי, הילד הזה, מה שהוא יצטרך, אני פה. וואו. אל תדאגי. ונולדתי ב-24 למאי, ביום הולדת של סבתא שלי. מדהים. אז תמיד סבתא שלי הייתה קוראת לי בעלי השני, כי קוראים לי ניסים, והמתנה הכי טובה ליום הולדת שהיא קיבלה בעבר. אוי, זה נורא יפה. מדהים. היית כן. ילד אהוב כזה במשפחה? מאוד. איזה ילד היית? שמנמן, מצחיק, אוהב את החיים, באמת, וילד מאושר. באמת, באתי מבית מאוד כיפי, מאוד מפרגן, מאוד חם. עם ארבעה אחים, שלושה אחים, ואחרי זה האח הקטן שלי נולד בקנדה. אבל בית כזה מאוד מאוד, בית שאוהב אנשים. גם בית, לא גדלת בבית דתי, אבל כאילו כן גדלת בבית שיש בו מסורת. בית מאוד מסורתי, לא אפילו מסורת, מאוד מאוד מסורתי. כן? מאוד. דוד שלי, דוד אברהם, הוא חזן בבית כנסת בשבזי, בנווה צדק. ויש לנו שם בבית כנסת שהולך עם, איתנו מגיל, עם ההורים, עם אבא שלי מגיל אפס. וואו. ושם היה לי את השבתות חתן ואת הבר מצוות ואת וכל המשפחות. אנחנו באנו ממשפחה מאוד מאוד מסורתית, אם זה הכל, מבחינת יהדות, לצום וחנוכה ופסח ושבת וקידוש. מה, שמרתם שבת? לא שמרנו שבת, לא. אבל תמיד היה קידוש. קידוש. ותמיד היינו נורא נורא מקורבים, אמא שתמיד עם תהילים ליד ה... תמיד בלידות ובזה, או בשמחות, תמיד קוראים תהילים. אני מאוד מחובר ליהדות, ואני גם חושב, אני מאוד מחבר את הילדים שלי לדבר הזה. כן, זה עדיין חשוב לך, החיבור הזה? אני חייב להגיד לך, דעת, כולם אומרים לי, אתה אומן וזה, תמיד האומנים יש להם איזה סטיגמה של, אז סבבה, אני חילוני, אבל אני לא מסכים עם המילה הדתה היום שיש, שמדברים על הדתה, הדתה. להפך, אני חושב שהיום עם כל הפורטנייט והטיק טוק והזה, הדברים האלה, המסורת של היהודים, זה מאוד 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 חשוב ללמד את הילדים. זה אני רוצה שהילדים שלי יגדלו על מה זה שבת, ולמה אנחנו צמים, ולמה לא אוכלים חמץ, ולמה מדליקים נרות, זה בעיניי, עם ללא שורשים זה עם אבוד, אני חושב. אתה צודק, ואני, גם שילך לאיבוד, נכון, בהחלט. ואני מאוד מאוד רוצה שדווקא כן יחזקו את התנ"ך ואת ה... בבית ספר. אני ממש חושב את זה, ואני, זה בלי שום קשר, לא בגלל שאני בערוץ 20. כן, תמיד כן. אני אומר את זה. והיה תקופה שהייתם באמת בקנדה, ואז שם הייתם בבית ספר חרדי. נכון, זה היה נורא מצחיק. לא, אתה בבית ספר חרדי, אני רוצה תמונה. וואו, אני חייב... רגע, לבשת את השחור לבן, זה... הכל, שחור, לבן, ציצית, זה, טלית, בנו, כיפה, והיה בכל בוקר תפילות, והיינו צריכים לקום. ולא היה לנו בהתחלה רישיון כזה מסמכים בקנדה, אז הבית ספר היחיד שיכל לקבל אותנו זה בית ספר דתי. ברור. ולא הבנתי, נכנסתי כזה... כל בוקר עם תפילות וזה וזה, ועכשיו, אמרתי יום אחד למורה, אפשר להביא מקדונלדס להפסקה? אז היא הסתכלה, אוי, מה? לא צ'יז, חזרה לי למקדונלדס. כן. אז בקיצור, כמעט העיפו לי מהבית ספר, אבל זו הייתה חוויה, אני זוכר אותה. וחוויה לטובה. כן. מדהים. כן, כן. מה עשיתם בכלל בקנדה? איך הגעתם לקנדה? למה קנדה פתאום? אז זהו, זה היה סיפור נורא מצחיק, הייתה מלחמת לבנון.
סיפור מאוד מצחיק, מלחמת לבנון. לא, זה רק אתה. לא סיפור מצחיק, סליחה. סיפור מצחיק, טרגי. מלחמת לבנון, אבא שלי היה במילואים, אמא שלי הייתה עם 3 ילדים בבית, ויום אחד מקצין העיר, לא עלינו, טעו בכתובת ודפקו לה בדלת. אוי ואבוי. היא ראתה. ואז זה היה, היא התקשרה להורים שלה, ופשוט התמוטטה להם, זאת אומרת, היא לא יכלה להמשיך עם 3 ילדים בבית וזה וזה וזה, וסבא שלי אמר לה, יש לנו חבר בקנדה, לכו, תנסו, לכו שנה, תנוחו. וככה רצו להמשיך את העסק, היה לנו פה מעדניה בכיכר המדינה, אז שם הם קיבלו איזו הצעה, ובאמת היה לנו, חיינו שם, מן הון לאון, חיינו שם 3 שנים. מדהים. ובסוף חזרנו מגעגועים, באמת, אמא שלי התגעגעה, ואנחנו התגעגענו למשפחה פה. אמרתי לך, בהתחלה, אנחנו משפחה מאוד מאוד חמה. ולהיות שם, למרות שהיה לנו חברים ודברים, את יודעת, להיות בגולה, אמנם לפעמים זה נחמד, כי יותר נוח וכספית, אבל הנשמה היא פה. בטח. גם כשאני מבקר בלוס אנג'לס, זאת עיר שאני מאוד מאוד אוהב, כי אני חבר מאוד טוב של קים קרדשיין, את יודעת. ברור. את מודעת לזה, כן? כן, בטח שאני מודעת. אז את יודעת, אז אני נורא נהנה שם, אבל הנשמה והדבר הזה שפה יש, אין באף מקום בעולם. נכון, זה באמת. אז איך הכרת את קים? סתם. בסופר פארם, בצומת בילו. אז בתור ילד באמת היית ילד כזה מוזיקלי, ושרת ואתה היית מנגן וזה, והיית המצחיקן של הכיתה, ונכון, זה כאילו היה... זה היה הייעוד שלי, אני חושב שמגיל ממש אפס. גם כשעברנו לקנדה, הייתי לוקח כאלה את החיילים של הבאולינג. כן. הייתי עושה לי כזה במה עגולה כמו פסטיגל, ומופיע, ושר. שר ושר ושר, ואחרי זה לאט לאט הצחקתי. כן, ובק... כי זה התחיל בכלל עם שירה, נכון? התחלתי בטר, באמת, כזמר, כי כן. רציתי, אבא, אני רוצה לשיר. ושרתי, שירים וזה. וההומור בא לי קצת אחרי, לא ידעתי שאני עוד מצחיק כל כך. וכשזה בא ההומור, ככה בכיתות יותר מאוחרות, אז אני חושב שגם בהומור שלי השתמשתי כילד, הייתי ילד שמנמן, חסר ביטחון עצמי, ילד מאוד מאושר אבל. שההומור, לדעתי, החזיק אותי, נתן לי את הביטחון. זאת אומרת, אף פעם לא הייתי ילד אחוי, לדוגמה. הייתי תמיד ילד מקובל. אני חושב שזה בזכות ההומור שלי. ההומור תמיד שמר עליי בהכל. גם בבית ספר, שהמורים לא יכלו לסבול אותי, אבל הם נורא אהבו אותי, כי שרתי אחרי זה בטקסים, את מבינה? כן. אז ההומור נורא נורא חיפה על זה. אבל המורים דווקא זרמו איתך על הקטע המצחיק, לא? היית נכנס לכיתה, מצחיק קצת, זה, נותנים לך כמה דקות. כן, זה נורא מצחיק. פעם, לא היה את כל ה... היו פעם שיטות יותר יצירתיות, אז הייתה ישיבה פדגוגית עליו, ואמרו, המורות אמרו, שמעו, אי אפשר ללמד את ניקי, את הכיתה שלו, כי הוא בא, הוא זורק איזה פאנץ', כל הכיתה צוחקת, גם המורים צוחקים. כן, לא יכולים שלא. אז אמרו שבכל תחילת שיעור, לניקי יש 5-6 דקות לקום, ולעשות סטנדאפ לכיתה, לעשות חיקויים, לשיר, מה שהוא רוצה, שאני ארגע. גדול. ואז המורה הייתה שואלת אותי, נרגעת, אפשר להמשיך? הייתי אומר לה, כן, ויוצא לקיוסק. זהו, רציתי להגיד, זה עבד? זה עבד, זה עבד. היית נרגע אבל? כן, כן. מדהים. כן, כי הייתי כאילו פורג ו... אז היום יש שיטות יותר, פשוט נשים רטלין. רטלין, כן. לא נתנו לך רטלין. לא, לא, לא. מדהים. לא, לא. זה מתנה גדולה. אני, כן, באמת, את חושבת? כן. לפעמים אני כאילו... אני תמיד אומר במופע שלי שנתנו לי רטלין עכשיו, בגיל מבוגר. שתות על רטלין? כי אני, לא, אני לוקח רק באמת בימים של ללמוד טקסטים, לא על בסיס, never על בסיס יומי. לא, ברור. אני לוקח את זה פעם באולי כמה חודשים טובים. אז תמיד אמרתי במופע שלי שהנוירולוג נתן לי רטלין, אז הוא אמר לי, זה יסתום לך את התיאבון. אז אמרתי להם, זה לא סותם את התיאבון, אבל אני מתרכז יותר בתפריט. אבל זה, על כל דבר צוחקים. אנחנו נדבר על המופע שלך באמת. לפני שנתיים אמרת, זהו די, אני הולך באמת על הקטע, יש לך קול מטורף, אתה שר מדהים, והחלטת ללכת על זה, להתמודד בכוכב הבא. לא פחדת? שמי, זה היה נורא מוזר, כי אני, עד לפני שנתיים, ביססתי, כל אמרו לי, אתה צריך להתמקד, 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 והם צודקים, כי תמיד, אני תמיד אהבתי לשיר ולזה ולהנחות ולשחק, וכל אמרו לי, לא, אתה צריך להתמקד. פה במדינה שלנו. למה? כי צריך להתמקד. אם אתה רוצה להיות קומיקאי, תתמקד. אתה לא יכול להיות גם וגם וגם וגם. אז, אני לא מאמין בשיטה הזו גם. ממש לא. אני חושב שאם אתה מוכשר בכל מיני דברים. תעשה את הכל. נכון, אבל יש פה איזה מין בעיה. ואמרתי, עשיתי את המופע שלי, את הסטנדאפ. שהלך באמת, תודה לאל, בצורה מדהימה. ויום אחד נכנסתי, אני חושב, מגיל 41 לאיזה מין משבר כזה, מין איזה בגרות, ונורא נורא רציתי לחזור לשיר. ולא היה לי איפה, אנחנו לא פה בארצות הברית, שאני יכול לפתוח לי, שכולם...
ורציתי נורא ללכת לכוכב הבא, לא כדי לזכות, ולא כדי להגיע לגמר, כדי לעמוד על במה. לשיר. 5-6 פעמים, באמת. ידעתי שאני אהיה 4-5-6 תוכניות, הגעתי לשלבים טובים, אבל לעמוד עם מיקרופון, עם לדים, כמו זמר, ולשיר. וכולם הסתכלו עליי, אמרו לי, מה, אתה בן 20, מה אתה עושה? זה, וזו הפעם הראשונה, לדעתי, שלא הקשבתי לאף אחד. גדול. לחברים שלי בתעשייה, אפילו לאשתי, שהייתם גם המנהלת שלי, לחברים. כולם אמרו לי, לא, לא, לא. ואני באתי ליואב צפיר, ואפילו יואב צפיר אמר לי, למה? אמרתי לו, ככה, כי אני רוצה לעשות את זה. ועשיתי את זה, ונהניתי שמה. כן. תקשיב, עם כל ההתרגשות הזה, חזרתי באמת לגיל 20. חזרתי להתרגש ומשהו שאתה לא עושה, זה הדבר, זה אחת התקופות הכי כיפיות שהיו לי בקריירה. גם קיבלת ביקורות מטורפות על השירה שלך. כן, זה עוד, אתה יודע, הדבר הנלווה לזה, אבל הסיפוק שהיה לי, שיצאתי כל פעם מנאמבר ששרתי, רק שרתי, לא הצחקתי, לא כלום, לא דמות. אני, ג'ינס וחולצה, ושרתי. מדהים. זה היה לי הדבר באמת הכי כיף שעשיתי. נו, אז אתה רוצה... זהו, אז עכשיו אני, עכשיו... רצון לשיר. הקורונה הפסיקה הכל. כן, ברור. כן, הקורונה, אתה יודעת, זה וירוס כזה שבא לנו. שמעתי, אני עוד מתרגש ממנו. מסכות וזה. שמעתי וזה, כן. אז הוא עצר הכל, אבל עכשיו אני בונה לי איזה מופע, מופע אינטימי של שירה, שהוא מוצר אחר מהסטנדאפ. הסטנדאפ עד בעת שעה ורבע ומתפוצצת בצחוק, ופה זה משהו יותר אישי, יותר אינטימי, שילווה את זה שירים שגדלו איתי, שליוו אותי מפס קול מאוד מאוד רחב. אני, את יודעת, אני יכול לשמוע מעדן בן זקן עד רדיוהד. זה ה... זה וואחד מנעד הבאת פה. ממש, אבל זה אני. קפץ טוב. זה אני. אני, המנעד שלי הוא תמיד היה, אני אוהב הכל. זאת אומרת, אני אוהב... גם תחומי העניין שלך, אתה מלא דברים. נכון, מזל תאומים. אני אוהב לבשל, ואני אוהב לשיר, ואני אוהב להצחיק, ואני אוהב רוקחו... אני אוהב מיליון דברים, באמת, הרבה מאוד דברים. שאני... פוליטיקה, אוהבת קים קרדשיאן, אוהב את זה. מפוליטיקה עד קים קרדשיאן, עד לעקוב אחרי המנקה או המבשל של אחותה, ואני יכול להגיד לך איפה הוא גר ומה הוא עושה, עד כדי כך, או שאני כל היום בפוליטיקה, במנדטים בזה, בחוק, בחוק השבות, בחוק הלאום. את מבינה? אז אני כאילו... באמת, יש לי הרבה תחומי עניין, וזה טוב, אני מברך את זה. בטח, מתנה. מה, הייתי יכול לדבר רק על דבר אחד? לא, משעמם. מאוד. טוב, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה. מעולה. ואנחנו כבר חוזרים, תישארו איתנו, ונשמע איך ניקי שורד את הקורונה, ובכלל, מה קורה איתו? קורונה, כן. תודה שחזרתם אלינו, נמצא איתי ניקי גולדשטיין. תשמע, 20 שנה היית מאחורי דמויות, הצגות, סרטים, דובבת, עשית חיקויים, ולפני 4 שנים אמרת, יאללה, אני שם את עצמי על הבמה, מופע יחיד, רק אני עולה. לקח הרבה זמן. לקח הרבה זמן, ואני זוכר שמהיום שנכנסתי למקצוע הזה, תמיד רציתי ערב יחיד, פעם קראו לזה ערב יחיד, את זוכרת שהיה של חנה לסלו, וציפי שביט, וסיפי ריבלין, ודודו, והיה תמיד ערב יחיד, ואני תמיד ידעתי בתור ילד שאני רוצה לעמוד על הבמה, ולעשות את כל מה שאני יודע לעשות, לשיר ולהצחיק ולעשות דמויות, וכל הזמן לא ניקי, זה עוד לא הזמן, זה עוד לא הזמן, זה עוד לא הזמן. ובאמת, ככה נקלטתי לעולם הילדים ולעולם המבוגרים, עשיתי הכל מהכל, והייתי באמת דמויות, עשיתי דמויות בערוץ הילדים, ודמויות מצחיקות, ותמיד עם פאות, ותמיד, זאת אומרת, הסתתרתי מאחורי חיקוי או מאחורי דמות שעשיתי. ולפני 4 שנים, אמרתי לעצמי, יש לי חיים כל כך מצחיקים, באמת, אני מברך את זה, מברך על זה, שבאמת יש לי חיים מצחיקים, ואני רוצה להיות סטנדאפיסט, וכולם כזה הרימו גם אמרו, לא, אבל סטנדאפיסט זה מקצוע, אתה לא יכול לעשות להיות סטנדאפיסט, אתה כבר באת מעולם אחר, אתה חקיין, אתה יודעת, גם אז הורידו אותי. לא, זה לא הגיל שלך, זה כבר, אתה בגיל מאוחר, סטנדאפ זה מקצוע, ולא ויתרתי, וישבתי שנה שלמה עם רן לוי, וכתבנו מופע, עדן, שאני אומר לך, היום התגובות, למה אני אוהב את התגובות? כי האנשים שלא מצפים, כי אני לא כתור, כי לא חשבו, כתור זה אדיר מילר, את מבינה? זה ניקי גולדשטיין, הוא סטנדאפיסט, לערב סטנדאפ, לבוא עם מיקרופון ועם ג'ינס ולהצחיק אתכם, שזה אגב הדבר הקשה ביותר. זה נורא מפחיד, זה מקצוע, היום להצחיק, זה יותר קשה מלשיר, מלרגש, מלעשות הרצאות, כי הקהל בא כדי לצחוק. אבל אתה, על הבמה, אתה במופע הזה, אתה באמת משתף את החיים שלך. יש בזה גם משהו מאוד חושפני. מאוד חושפני. בעיקר אם כל הזמן התחבאת מאחורי דמות, למה התחבאת בעצם? חוסר ביטחון עצמי. די, נו. חוסר ביטחון עצמי, זה...
נורא מצחיק לחשוב שאתה מופיע מול 1,000 איש, ובבית אתה חסר, זאת אומרת, באישי שלך אתה חסר ביטחון עצמי, בגוף שלך, במראה שלך, בהכל, באמת. ואני חושב שההומור והדמויות האלה תמיד, זה היה חיסו, זה היה עוד שכבה ועוד שכבה ועוד שכבה, שאהבתי לעשות את זה, ואני עד היום אוהב לעשות את זה, אבל אני חושב שעם הגיל ועם הבגרות, שאני חושב שככה הסרתי מעליי חסמים ושכבות, והסטנדאפ הזה זה ממש פיורלי, ניקי שבא ומספר שעה ו20 על החיים? על החיים שלו, והקהל באמת, ברוך השם, צוחק כל 7 שניות. כן. 8 שניות. זה ממש, זה סטנדאפ טוב. כן, וזה הולך, תודה לאל, ועד הקורונה כמובן, הלך בצורה מדהימה. בוא נדבר על הקורונה באמת. וואו. מה, בשבילך זה... לא אשכח את היום הזה, זה 5 במרץ, היה לי בדיוק פורים. היו לי מתוכננות איזה 14 הופעות. יואו. ושירלי אמרה לי, זה יתבטל. אמרתי לה, אבל מה יתבטל? זה כולה חיידק, וירוס מטומטם, שעוד שבוע יעבור. מה הם מבטלים עכשיו הופעות? ועם הזמן זה הלך והלך, קורונה וזה. איזה מטורף זה, ביטול, ביטול, ביטול. שמי, הייתה תקופה שנכון, יש בנטפליקס, קמתי בבוקר, כאילו אני בסדרה, נכון? כשפותחים את הנפש, את הפתיח הזה של נטפליקס, קוקום, נכון? אני לא יודע לי נטפליקס. אין לך נטפליקס, אז תראי, תראו משהו, קוקום, אז חשבתי שאני בסרט כל יום. זה גאוני שאין לך נטפליקס. בסדר, את לא מפסידה כלום. בסדר, את לא מפסידה כלום. לא, מה שאני אוהבת, אז איך את רואה את זה? ביוטיוב. ביוטיוב, נכון. בחבר'ה, ביוטיוב, בשביל מה צריך טלוויזיה? יוטיוב. אז זה באמת, ידרדר עם הזמן, ולאט לאט שקעתי, ואת יודעת, קמתי בבוקר ולא האמנתי שאנחנו במצב כזה. ציפיתי למלחמה עם איראן, לסוריה שתתקוף יחד עם איראן, יחד עם מצרים, ואמרתי, יאללה, ננצח את כולם, יהיה כמה חודשים, שבועיים, שלושה. לא ציפיתי ש10 חודשים לא נעבוד. אמרת שזה כמו לנתק מכונת הנשמה. ממש, זה בשלב מסוים לאומן, עזבי רגע פרנסה. לא, ברור. עזבי, אומנים תמיד, אני לא חושב, אני לא, לא ביזנס. השירים אנחנו לא, כן. אני בדיוק, ואני גם לא ביזנס, ואף פעם לא עניין אותי מספרים. עניין אותי להופיע, לבוא ולהצחיק את הקהל. ולאט לאט אתה, זה ממש, ממש מורידים לך חמצן וחמצן וחמצן וחמצן, עד שמנתקים אותך. ואתה לא יודע מה לעשות, באמת, זה חוסר אונים מוחלט, גם אין לך... אין לך למי לפנות, גם אתה לא רואה אופק, אתה לא רואה תקווה. עכשיו, זה לא רק אתה, זה אני, וגם שירלי, אשתי, שגם לא עבדה בקורונה, וזה סיר לחץ. כולם בבית. עם הילדים שיהיו בריאים, לא שהם הפריעו או משהו, אבל... סיר לחץ, זה המילה. הזה, ממש סיר לחץ, סיר לחץ מטורף. שאני חושב שאני רק עוד שנה אסתכל לאחור ואבין בכלל מה עברתי. אני לא, לא, לא בטוח שאני מבין כרגע מה אני עובר. איך באמת היה בבית? איך הבית התנהל בתוך התקופה הזאת? אני זוכרה פשוט, נגיד, אצלנו, שיש את היומן, אז יש, אולי בטח גם לכם היה את זה, את היומן המשותף, שכשהוא כותב, אני רואה, כשאני כותבת, זה פגישות, הופעות. ואני כל פעם מסתכלת בטלפון, ואני רק רואה, בוטל. ירד מהיומן, ירד מהיומן, ירד מהיומן, יורד מהיומן הופעות, הרצאות, זה, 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 זה. הרגע הזה שזה מצטמצם. מצטמצם, ולאט לאט הופך להיות כלום. ואת רואה פתאום כן, 3 שבועות קדימה, שאין כלום. כלום. עכשיו, בואי, יש שכר דירה לשלם. נכון. הסופרים ממשיכים, את צריכה אז... החיים ממשיכים. החיים ממשיכים, את יודעת, אני רואה אנשים ממשיכים, ואת יודעת, אנשים עוד התחילו לעבוד כבר, ורק אנחנו, כאילו העולם חרב, וכולם, רק לנו, כולם עובדים. אז מה עושים? זה לא פשוט, תשמעי, את מנסה להמציא את עצמך מחדש, אז התחלתי עם ההופעות האלה עד הבית שאני עכשיו עושה, אבל זה היה רק בשלב מאוחר יותר. כי בהתחלה הייתי נורא בדיכאון, לא יכולתי להופיע. את יודעת, הזומים האלה, רצו כל הזמן זום. ואמרתי, איך אני אופיע מול מצלמה? סטנדאפ, שאת יודעת, את רגילה שקהל צוחק, זו תגובה מיידית, להצחיק בזום ולא לשמוע תגובות. להרצות נוד ניחה, אבל להצחיק זה... קשה מאוד. אין לך... מה שמניע אותי כל הופעה זה הצחוק של הקהל. כשאני שומע את הקהל צוחק, אז זה נותן לך דלק. פה, אז עשיתי, וזה היה כזה על אוטומט. ואת יודעת, לאט לאט את חוטפת דיכאון, ממש לא קליני, תודה לאל, אבל אני בן אדם מאוד במודעות, אבל לפעמים אמרתי, יאללה, embrace it, כאילו, אז תהיה ככה, אז הייתי נורא בשביל הילדים, והייתי במטבח כל הזמן, מזל שאני נורא אוהב לבשל, אז כל היום הייתי רואה מתכונים, כמה אפשר לבשל, פתיתים עם פרגיות, פרגיות עם פתיתים, פתיתים עם שניצל, שניצל עם פתיתים, פתיתים עם פרגיות, פתיתים, ואחת מעלה פתיתים עם ברוטב עם פרגיות, פתיתים, פתיתים, וכל אחד הפיתי חלה, וכמה אפשר להפות חלות.
ונהייתי כאילו מעדניה בבית, נהייתי כאילו סרוויס. עזרת לשורשים. ממש, חבל על הזמן. אבל בשלב מסוים, כשלוקחים לאומן את הקהל, את הדבר הזה, זה הדבר הכי קשה שיש. זה, יש, יודעת, בביטוחים יש אובדן כושר עבודה. כן. פה יש אובדן כושר עבודה על כלום. ממש. על, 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 אני לא מבין למה. והמרמור והתסכול ש... ש... זה ממש מכונת הנשמה, זה ממש ניתקו לי את החמצן. זה, אני זה. הייתי ב... וזה הביא גם משבר בבית, זאת אומרת... כן. אתה חושב שזה מזה קרה המשבר בבית? תראי, הקורונה רק הייתה קטליזטור לדבר הזה. היא הציפה הרבה מאוד דברים ש... אפשר להסתכל על זה רגע, את יודעת, כמה שאני לא אוהב את התקופה הזאת של הקורונה, שאני תמיד אומר שזו תקופה נוראית, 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 אבל אני חושב שבעוד כמה חודשים בדיעבד אני אסתכל על זה מאחור, לאחור, ואני אומר שאולי גם זה נתן לי משהו טוב, כי פתאום... מה טוב? השגרה... אתה פירקת את הבית, איפה לא, טוב? לא, זה לא טוב, נכון, אבל השגרה הזאת שהייתה לי, האטרף, ההופעות, והזה, והזה, ואת יודעת מה זה, אומנים. ברור. יום אחד את פה, ויום אחד במלך, ויום אחד בילד, ויום אחד בזה, ויום אחד בחול, את יודעת, ו... פתאום השקט הזה, רגע גרם לי להסתכל, לי בתוך הקרביים, ולהתעורר רגע, ולומר, רגע, זה לא מתאים לי, מה ש, מה שאני, עם מה שאני, איך שאני היום. ואחד הדברים הבאמת עצובים שקרו זה הפרידה משירלי, שהתחילה עוד לפני הקורונה. הקורונה אבל כמובן מאוד חיזקה את זה, והציפה את זה, וזרזה את זה, ו... זה דבר עצוב, אני מאוד מאוד אוהב אותה. אני מאמין שאנחנו נהיה חברים טובים. אני מאמין שכל דבר לטובה. ו... אז מה אני אעשה את שלו? אני כרגע... עוד, אני בעצמי עוד לא יודע מה אני עובר. אני נורא טכני כרגע. זה, אתה יודעת, יש דברים נורא טכניים בפרידה שהם... היא גם ניהלה אותך, זה גם... זה נורא. גם עסקי, להיפרד עסקי. גם עסקי ניהלה אותי, וגם אישי, וגם אישי, והניהול המקצועי, את יודעת, מתערבב עם האישי, את יודעת, זה הכל מתערבב, כי אנחנו זוג. וזה היה גם too much, גם לה, אני חושב, וגם לי. וביחד החלטנו בהחלטה מאוד בוגרת, ולנסות להפריד את זה. שיתפתם את זה גם ברשתות? רצינו, שיתפנו את זה יחד ברשתות, כי רצינו אנחנו לשלוט בדברים האלה, כי את מכירה את העולם הזה. ישר יש שמועות ודברים, וישר עושים ממכם, את יודעת, דברים שאני שומע ברחוב ואני צוחק. וגם יש לנו ילדים, ועשינו את זה יחד, אני חושב שזו החלטה מאוד נכונה, מה שהפוסט שפרסמנו. ואני באמת, אני מחלה באמת טוב, וגם לי, ואנחנו נהיה ביחד, יש לנו, ברוך השם, שני אוצרות בבית, גיא ואור אריה, ואנחנו נהיה תמיד קשורים יחד. בשבוע האחרון גם עזבת את הבית? כן. כן, זהו, יש דירה, יש זה, הכל ממוקם. עברתי לדירה משלי, כן. הצלחת לישון לבד? כן, זה מוזר נורא, זה מוזר, זה... אבל בכל המוזרות והכאוס הזה, יש לי גם מין שלווה כזו, יש מין רוגע כזה, שהכל יהיה בסדר. ואני באמת רוצה שלה יהיה בסדר ולי יהיה בסדר, ואני מאמין שאנחנו נהיה חברים מאוד טובים. זה הפתיע אותך? מאוד. אם היית שואלת אותי לפני שנתיים, עם ניקי שלפני שנתיים, היה במהלך כזה היום, של פרידה, הייתי אומר לך, מה? עדן, השתגעת? בחיים לא. וזה מאוד הפתיע אותי, וזה... אני התבגרתי, עדן, אני עברתי איזה מין, בשנתיים האחרונות, מין תהליך שכנראה הגיע לי, אני תמיד לייט בלומר, תמיד, בכל דבר. בכל דבר שעשיתי בחיים, תמיד הייתי ה-late bloomer. וגם פה כנראה, זה בא לי ככה ב-late blooming כזה, אבל אני מרגיש בסדר. אני חושב שאני עושה את הדבר הנכון. טוב, אבל בכלל גם עברת שינוי, גם כל הפיזיות שלך, גם כל ה... זה כאילו נראה לי בכל האספקטים בחיים, עשית איזה כן. reshuffling ו... ממש reshuffling. אני הולך ברחוב, יודעת, בזמן כל המשבר הזה, שבבית והקורונה, ואנשים אומרים לי, וואו, אתה נראה מדהים, וואו, אתה נראה מעולה, וואו, בחיים שלך לא... עכשיו, הדיסוננס הזה המטורף, שאומרים לי, אתה נראה מדהים. הבית שלי מתפרק, ואתה מדברים איתי על זה. והבית שלי כאילו ב... איזה מדהים, מה עובר עליי משהו מדהים? עובר עליי הדבר הכי נורא בעולם, מה משהו מדהים? טוב, זה הורג תיאבון, בוא. נכון. זה, בסוף אמרו לי, אז מה עשית? אמרתי, חבר'ה, מי שרוצה,
כן. גרשי, לא, חז וחלילה, לא, אבל בבוקר דיכאון ופרחית, בלילה עצבים וסלט. זה התפריד בעצם. אבל לא, אני חושב יותר טוב, אני גם מרגיש מאוד טוב. מבחינת פיזית. כן. הרבה זמן לא אהבתי לראות את עצמי, לא בטלוויזיה, לא במראה אפילו. תמיד הייתי נורא ביקורתי על עצמי. תמיד, תמיד, תמיד. ועכשיו כבר לא. שזה דבר משחרר. מאוד. מאוד. בטח, לקבל את עצמך זה אחד הדברים הכי חשובים. כן, נכון. אז מה אתה כן עושה בקורונה? מופעים עד הבית? התחלתי עכשיו להופיע עד הבית, שזה דבר נורא כיפי, כי אני התחלתי להצחיק את החברים בסלון. ממש ככה, ככה התחלתי. כן. וכל אמרו לי, יו, אתה חייב מופע, יו, תראה איך אתה מצחיק אותנו. ועכשיו חזרתי למקורות, ממה ש... עכשיו, בהתחלה זה קצת מביך, כי אני התחלתי פתאום לסלון. ממש. שלום, אחרי שהיית בצוותא, בבית ציוני אמריקה, בתיאטרון הצפון, בתיאטרון היהלום. עכשיו, לי אין אגו, אני בן אדם שאוהב אנשים גם, אני אוהב. ובמיוחד הולכים לסלון של 15 אנשים, שישבו ככה בספות, אלן, אלן, ואני מאחורי המטבח, ומתחיל להופיע. מבינה? זה מוזר, כן, אבל מצד שני, כשזה מתחיל, זה מוזר. שזה עובד והם צוחקים, אז זה כיף. זה מאוד כיף. כן. באמת, אני, מבחינת הרגשה, כשאני יוצא מהופעה עד הבית ל-15 איש במרפסת ביבנה, כי איפה אתה מופיע? מחר אני בצוותא, ואחרותיים אני בקומה ג' דירת שיעית. אז זה, אני יוצא כאילו באותה אווירה, ובאותה הרגשה כאילו יצאתי עכשיו מתיאטרון היהלום, שמיליתי 500 איש. כן? כן, כי כשרואים, קומיקאי... בעיקר יש משהו, אתה אומר. כשאתה רואה את הקהל מתפוצץ מצחוק, ואתה יודעת, הרבה זמן לא צחקו בארץ. נכון. הקורונה... ממש דיכאה אנשים. וואו, ההומור לא היה כמעט. נכון. גם התרבות לא הייתה, וזה, זה, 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 לא היה הומור. בקושי היה הומור, ולראות אנשים צוחקים, זה מדהים, באמת. אבל זה יפה שזה לא הוריד אותך, כאילו, לא גרם לך להרגיש ש... חברים, אני הייתי, כמו לא, שאתה אומר. לא, לא, לא. זה, באתי מבית כזה. אין לי אגו. מדהים. ואת יודעת, לפעמים אני הולך ברחוב אושיסקין, ברמת שרון, שיש לי שם כל כך הרבה חברים, בא כמובן למאפיות ולמקומות כאלה. כל פעם נותנים לי לטעום וזה, ויום אחד הילדים שלי היו איתי. ואמרו לי, אבא, נותנים לך לטעום כי אתה מפורסם? הסתכלתי עליהם, ואמרתי להם, לא, גיא צ'וק ואור, נותנים לי לטעום כי אני נחמד. יפה. אני בן אדם טוב. זה שקר נכנס... כלשהו, אבל בסדר. לא, כי אני נכנס ואני שואל, מה יש לו מהבת שלך? כי אני זוכר שאתמול היא אמרה לי שהבת שלה שברה את היד. אבל יש עוד הרבה כאלה, זה לא שכולם ככה, זה אין ספק שאלמנט הפרסום הוא אלמנט בתוך הדבר הזה. אלמנט הפרסום סבב, אבל לא אצלי, אני באתי מבית מאוד מאוד צנוע, מאוד הומבל, מאוד... אוהב אנשים. בלי אגו. את מבינה? כן. אז אני... הפרסום זה חלק מהמקצוע הזה, אבל זה כבר לא מה שמוליך אותי ואומר, וואו, נפורסם, ו... זה שטות, בסוף זה הבל הבלים. נכון. זה באמת הבל הבלים. מה שכיף זה לעבוד במקצוע שאתה אוהב. נכון. הפרסום, בסדר. אז יש לי 30% הנחה ב... אז מה? זה נחמד. נחמד, כן. עכשיו דווקא בקורונה... זה מאוד נחמד, יעיל וחשוב. שלא עבדנו. כן. מה אני אאחל לך? וואו, להיות מאושר ובריא ומסופק, ובאמת ליהנות מהחיים ולעשות את מה שאנחנו באמת אוהבים, ולא לפחד. אמן. אמן. מאחלת לך, זה באמת מגיע לך. מאחל לך. בא לי לשבת לך עוד שעה, את מרגיעה. כן? וואו. אני שמחה. אולי נעשה ספיישל של כמה תוכניות. אחד אחרי השני. כן, אחד אחרי השני. נשב פה עכשיו קצת. בתוכנית הבאה נדבר על קים ועל החברות. ניקי, תודה, נשמה. תודה רבה, נשמה. תודה שבאת, באמת, תודה. תקופות טובות, אמן. אמן, לכל עם ישראל, אמן, אמן, אמן. תודה שצפיתם בנו, תודה לניקי שהיה איתי, ואנחנו ניפגש שוב. יש טוסט? נעשה פרומו, אוקיי?